גבירותיי ורבותיי, היי היי היי, ננסי ברנדס, היי. אם לפני האשפוז אנשים היו תופסים אותי ברחוב ואמרו, יא רומני, יא, ספר בדיחה. היום אומרים, איך אתה מרגיש, איזה יופי, שב, אני אספר לך בדיחה. הייתי תקופה גם סיעודי, והיו צריכים לרחוץ אותי, הייתה שם אחות רוסייה. מה זה רוסייה? זה סמי טריילר ארבע לארבע, זה פסט של לני, ממש נקי, והייתה רוחצת אותי. אני לא אשכח שכל בוקר הייתה מכניסה לי של לפה בולשביקית ורביצים, כל יום הייתי מרגיש חריטה תסביר דימון. לפעמים הייתה גם מנשקת ומחבקת, עד שבכלל גיליתי שבכלל היא לא אחות, היא אח. אתם מגיעים את הארגון הזה של אדי, כן? של תרומת איברים, כן? באו לאשתי וביקשו שהיא תחתום במקרה שאני מוכן לתרום את האיברים. אשתי שמאוד אוהבת אותי והיא מאוד נדיבה, אמרה להם, למה לחכות? תקוע שם. הייתי מקבל פעמיים ביום אס-אמס מחבר'ה קדישה, אתה ער? אני לא רק זה, עשיתי 200 צילומי רגל. אתם יודעים מה זה? כמה קרינה? 200 צילומי רגל. חזרתי הביתה, קרצתי לטלוויזיה, היא נדלקה. עכשיו, אני רואה טלוויזיה, ולמרות שאני מושפל, אני רואה כל הזמן חדשות, ואני רואה מה שקורה עם הפיגועים וכל הדברים האלה, ובאווירה כזאת, אני בחדר התאוששות, פתאום מתקרב אליי בן אדם ואומר לי, אדוני, קוראים לי מוחמד, ועוד מעט אתה תרגיש דקירה קטנה. כשאתם לא מסתכלים, זה נשמע לא טוב, אין פה שום דבר מעודד את במשפט הזה. עכשיו אני אמרתי לו, מוחמד, תשמע נשמע. קוראים לי ננסי ברנדס, וקודם כל קחו את ירושלים, קודם כל מתחילים את זה. הייתי תקופה בחדר, היה לי שותף בשם סמיר, מאום אל פחם. עכשיו הוא היה ציניקן כזה, הוא לא... אני אף פעם לא יודע אם הוא אהב אותי, לא אהב אותי, הוא העריך אותי. אני לא אשכח שנפרדנו, ביום אחרון הוא אמר לי משהו שלא הבנתי, הוא אמר, ננסי, שתדע שהחיים האלה הם חרה, אבל מה שכן אתה מלא חיים. אני לא יודע, לא הבנתי את המוסר הזכן שלנו. כל בוקר, לחדר שלי בשביל סמיר, היה מגיע חרדי, יהודי, חבטני, שהיה מניח לנו תפילים, גם אני גם לסמיר. סמיר, נחמד, הוא זורם. רק שבשבת סמיר שואל אותי, תגיד לי נעשי, היהודי הזה שמודד לך אז דם לא עובד בשבת?